דבר ראשון שאתה עושה בבוקר. מנשנש את הילדים. צליל של בוקר שאת לא מסוגלת לשמוע. בכי של תינוק. צליל שאת אוהבת לשמוע. צחוק של תינוק. שנייה, רגע. סגב נוחר או לא נוחר? סגב, אמו על הגב, יו, אני כל פעם אומרת לו, בייבי, תסתובב על הצד. הביצה, בבוקר או בערב? ביצה, תלוי. יכול להיות גם וגם, ביצים זה טוב. פעם אחרונה שראית זריחה? אני זוכרת זריחה מאוד מרגשת שראיתי בחתונה של אח שלי. הוא התחתן במקום קסום באמצע המדבר, וראינו שם זריחה חד פעמית. מה קורה עם הטלפון? אתה מצלם אותי? ברור, כפרה. עכשיו, אחרי שאני קצת יודע עלייך, אתה תמיד נראה טוב, אחרי שאני יודע עלייך כל כך הרבה, לבשל בבוקר את אוהבת? לבשל, אני לא ממש אוהבת. אבל את אוהבת שמבשלים לה. ואת הבוקר אני עוד יותר לא אוהבת, אז בוא נגיד שאת הצירוף של לבשל בבוקר אני ממש לא אוהבת. יש לנו פה שתי אנשים שממש מתים על הבוקר והולכים היום לבשל ביחד, ליהנות ביחד. בואי חיים. בואי נשמה שלי. יש הרבה דרכים לפתוח את הבוקר, אבל לפתוח את הבוקר לצד אנשים שאתה באמת באמת אוהב, אין דבר יותר כיף מזה. ושאני מדבר על זה, אני מדבר על החצי מהחצי שנמצא פה, זה סנדרה רינגלר, אשתו של סגב משה השף, שתי חברים אהובים, נשמות טהורות, הזוגיות הכי מקסימה שיכולה להיות, ואני יכול לדבר פה עוד שעות על האהבה שיש לי אליהם. תביא לי חיבוק לשם. אני לא יכולה, אני... אין מה לעשות, אין מה לעשות. מסמיקה מתפוצצת מאהבה. אבל זה אמיתי, זה אמיתי. אתם מודל לזוגיות נפלאה, אתם אנשים מדהימים. ואתה מודל לחברות נפלאה ולבן אדם מדהים, אז בוא נשתפך אחד, בוא נשכב פה ונשתפך זה. יש לנו עוד מלא מה להגיד לכם. לא, לשכב אתם יודע, במובן הידידותי. בלבד, בלבד, בלבד. מצטפוזים? קודם כל, ככה נתרענן בבוקר? ככה נתרענן? כן, כבר. מסתפוזים זה תמיד מרגיש בריא, נכון? לא סתם, כן, זה הרגשה של הבריאות, ועוד מסתפוזים, מתפוזים מובחרים, טריים, 100% טבעי. באמת? וואו, טבעי, טבעי. טבעי אנחנו אוהבים. בוקר זה טבעי כזה, נכון? בוקר זה... כן, בבוקר אתה צריך דברים שהם ככה... אם אתה קם בבוקר, אתה מרגיש בריא, נכון? עצם זה שהתעוררת בבוקר, זה כבר סימן לבריאות. זאת האמת, צריך להגיד כל בוקר, מודה אני לפניך. בוא נעשה לחיים. לחיי בוקר, ולא סתם בוקר, בוקר משפחתי. בוקר משפחתי ובריאותי. אמן. יכול לחיות על זה. טוב, אז מכיוון שאנחנו פה באמת בבוקר משפחתי, ואת מגדלת 4 ילדים ש3 מהם קטנים ואחד מהם גדול. כבר חשבתי לתקן אותך ואז באתי את הטעות שלי. אז נחלטתי להכין לכם כמה מנות שבעצם יהיו מנות של אמצע שולחן. אנחנו נתחיל במנה של סלט פסטה. סלט פסטה עשיר עם הרבה דברים טובים. רוטב של פונדו של גבינה, גבינת גורגונזולה. את מכירה את כל המונחים האלה מהבית, אני לא צריך הרבה להסביר ולספר על זה. בואו נתחיל עם הפסטה. ברור. זה חלק מהעניין, חכי, לא? חכי, אני אתקיל אותך עוד מעט בשאלות, שנייה. לא, אל תתקיל אותי, חס ושלום, אתה יודע. אתה יכול להתקיל אותי בשאלות על אופנה. שזה גם, זה גם חלק מאהבת חיי. כן, אני יודעת. אז זה אנחנו יכולים באמת... לעוף. מה שחשוב זה להשתמש בחומרי גלם איכותיים. אם לא, האוכל לא שווה שום דבר. מסכימה איתך. הפסטה מתבשלת, אבל יש לי כבר אחת מוכנה. אנחנו נכין את הרוטב, אז דבר ראשון אני מחמם שמנת. ברגע שהשמנת תתחמם, אני מוסיף גבינת גורגונזולה, ואז אנחנו עושים את הערבוב, יוצא איזה רוטב של מלכמים. זו גבינה? כן, גבינה מדהימה. גבינה מדהימה, מיוחד שיש לה שידוך עם שמנת. זה נראה כמו טונה, אתה יודע. כי זאת גבינה טריפל עם עובש, אז זה באמת נראה קצת יותר אפור. תגידי לי. כן. ארוחות משפחתיות. את או סגב, מי מבשל? נחש. אני יכול לנחש שזה סגב, רציתי איזו הפתעה שתהיה כאן, שתגידי לי, תשמע, אני סגב לא מבשל בבית. אז זהו, אז מי מבשל? אז ככה, בוא נחלק את זה לארוחות אמצע שבוע ולארוחות שישי. אוקיי. אמצע שבוע, לרוב, אני מכינה את ארוחת הערב. כי סגב עובד, לא בבית. נכון, הוא עובד, לפעמים הוא מגיע לארוחת הערב, וזה בדרך כלל גם ארוחות מאוד... ארץ ישראליות, מה שנקרא, בסיסיות. ולכל האנשים שחושבים ששפים בשלים בבית, שפים לא נמצאים בבית. כולם חושבים שאני כל היום אוכלת מאכלים מעדנים בבית, אז
האמת היא שזה באמת קורה רק שיש לו זמן. טוב, השמנת כבר התחממה, אנחנו לא רוצים שהיא תרתח, אנחנו נוסיף את הגבינה פנימה. תראי, במגירה הראשונה מטרפה, בדרך כלל עם אדם מסודר וחייב להיות. זה מסודר. זה מסודר, כן. סגל מסודר? מאוד מסודר, כמוך. באמת? אתה באמת מסודר? אני באמת מסודר. אוקיי. הוא מסודר מאוד במטבח, אבל בוא נאמר שכשהוא פושט את בגדיו, זה בדרך כלל אני זאת שמסדרת. לא, אז תראי, יש שתי דברים. יש לחזור הביתה עייף מאוד מהעבודה ולשים את הבגדים באיזשהו מקום, ולהגיד, לא נורא, נסדר את זה אחר כך, אבל אני גם חולה בגדים, אז אני מסדר אותם כמו שצריך. זהו, אתה מבין? וכביסות רק אני עושה בבית. וואלה. המנקה לא נגעתי בכביסות. וואו, מה אתה אומר? טוב, כל כך קנאי לבגדים. תקשיבו, אין, זה פשוט הגבר האידיאלי, לא יעזור שום דבר. גם מסדר את הבגדים, גם מחבס אותם, גם אוהב את הבגדים, אין דברים כאלה. אפשר להגיד הכל בטלוויזיה. טוב, אנחנו עושים פסטה בקערה. איזה מתוקה, מתוקה הפסטה הזו? זה פסטה של ילדים. כן, זה כיף, כי זה קטנים כאלה. האמת שאני מאוד אוהב את הצורה הזאת באופן אישי. כן. עגבניות מיובשות אוהבת? ברור. יפה. פה יש ננה בריחן. את יכולה לשים כמה שאת רוצה בלי לחתוך. ובידיים, פשוט לקרוע. בסלט? כן, פשוט לקרוע ככה בידיים. אוי, איזה כיף. אני אוסיף עגבניות מיובשות שאני חולה עליהן. שריח לי. ציון על הלבוש? נו, באמת. אותי אתה שואל, אני צריכה לקבל ממך ציונים על הלבוש. האמת שאם היית אומרת משהו אחר, כי את בחרת לי את זה. זה גם נכון. זה היה התחלה. אתה יודע, זה לא רק אבל החולצה, זה הצמידים, זה השרשר הקטן. די, תמשיכי עוד. אני רוצה שהתחות הזאת תהיה הכי ארוכה שיכולה להיות אי פעם. אני חולה עלייך. טוב, אני מוסיף אפונה. תרד. זה בעצם סלט שכיף לעשות אותו, כי אפשר לקחת אותו גם לטיולים, גם ארוחה משפחתית. נכון. אפשר להוסיף כל דבר שאוהבים. זה מתחיל מפסטה, וילדים אוהבים פסטה, ומשפחתי זה הרבה ילדים. נכון. והכנה היא מראש, והוא עומד על השולחן, ו... כל קצוף. מה עוד נשים? מה עוד נשים? בואו נשים בצל. בואו נשים בצל. לא. לא נשים בצל. בואו נשים בצל, כי אני שמעתי עלייך שמועה שאת לא אוהבת בצל חי. בצל חי, יש לי בעיה איתו. יש לך בעיה? לא יהיה פה בצל. אתה לא תיכנס למטבח יותר. אתה יכול לשאול אותו, עם זה אין לי בעיה. לא, אנחנו נשאיר אותו שם, אנחנו לא צריכים אותו. ביי בצלוש. ובצל ירוק? הולך. בצל ירוק הולך. אז בצל ירוק. אתה רואה, ישר הבאתי תחליף, פילטור של... אתה רואה, זה כישרון. אנחנו, שפים חייבים לאלתר. בעצם זה חלק מהמקצוע שלנו. נכון, גם אנחנו סטייליסטים חייבים לאלתר. שזה נכון. כן. יש לך אנשים שכאילו מתווכחים איתך על איך שאת מלבישה אותם, שכאילו קשה לך איתם? לי באופן כללי לא קשה עם אנשים. לא, שאת מנסה להלביש לו משהו... אני חייבת להגיד שיש באמת דוגמניות שמאוד מבינות את המקצוע. ושהן בעצם משמשות במובן הכי חיובי והכי מקצועי, סוג של קולב. אוקיי. Okay. שבאמת התפקיד שלנו הוא להגיע ולתת לאנשי המקצוע לעשות את עבודתם נמנה. שזה הכל תקף. נכון, והאיפור, השיער, והסטיילינג, והצילום, הכל נעשה באמת בצורה מקצועית. ויש דוגמניות שמגיעות על הבוקר. המתחכמות. הן גם מאחרות, הן גם עייפות, הן גם מתלוננות, יש להן המון בעיות, והן בעיקר לא אוהבות שעושים להן ככה, ולא אוהבות שמלבישים להן ככה, וקיצור, בוא נקרא לזה... פרינססות, ואני גם יודע למה הן יכרו בבוקר. אתה יודע למה הן יכרו. בסדר, אני מבינה שאני צריכה לדבר איתך לפני צילומים, לבדוק. לא, לא, אבל... איפה אתה הערב? תשמעי, תראי, בוא נחזור לב... יש לך כמה דוגמניות ברפרטואר. לא, לא, זה עוד אנחנו... יש לך כמה שאני מכירה טוב. אני רוצה להתחתן. אני יודעת. אמא, אני מבטיח לך, אני אתחתן. אמא, אל תדאגי, הוא יתחתן, מה את דואגת? אנחנו דואגים לו. טוב, אז הנה, בידיים טובות עכשיו. ברור, איזו שאלה. ברור שתתחתן, יש בכלל ספק? לא, לא, ממש לא. ממש לא, רק יזדהר פה עם הסכין. נכון, שלא תחתך לי. עוד שאלה, הסכין הזאת אין בעיה. ברגע שהסכין היא חדה וטובה, אין בעיה. כשהסכין היא ישנה וקהה, אז מתחילות הבעיות, כי היא מתפלקת ליד. נכון. אז יש לנו גם פלפלים. ואת יכולה בינתיים להתחיל להרבב, יש לך פה כף, הנה, ככה להרבב את זה. אני אמשיך להוסיף דברים. נשים גם פלפלים אדומים. זה כיף לבשל איתך. את הכף הזו אני גם יכולה... מה שאת רוצה שלך, ויש לך במגירה הזאת בכל כך שאת רוצה. הרבה יותר כיף להרבב, שתי כפות. אתם מבשלים ביחד? ברור, תקשיב, כשהכרנו, היינו רווקים, עוד לא היו לנו ילדים. אז כל ערב היה נראה ככה. היינו כזה פותחים בקבוק יין, שמים מוזיקה ונכנסים למטבח.
וכל פעם זה היה נורא מפתיע אותי שככל שיש פחות דברים במקרר ובמזווה... הדברים יוצאים יותר טוב. זה היה יוצא יותר טעים. אין, אני הייתי כל פעם בין... אבל איך, מאיפה, ממה הוצאת את הדבר הזה? אני יכול לתת לך איזה אני... אנקדוטה מסוימת, אבל... כן, כן. יש דבר שנקרא, בכלל בחיים, שרואים מלא דברים, לא מוצאים את העיקר. למה צייר בעצם הולך לים? הוא הולך להירגע כי הוא רואה צבע אחד כחול, ומפה הדמיון שלו מתחיל לעבוד. אין דברים שיפריעו בראש. ככה זה גם שיש במקרר שהוא עמוס בדברים, אנחנו לא מוצאים. שיש בדיוק מה שרוצים ממוקד. אז אני הייתי ככה מביאה לו איזה פלפל או איזה פטריה, ואתרח פתאום את ה... זה גם הסיטואציה, זה אהבה, זה רומן, זה פפאים בבטן, הכל טעים. עזוב, אין, זאת הייתה תקופת בישולים מטורפת. כל ערב היה נולד איזה תבשיל חדש. שאגב, חלק מהדברים האלה שהוא המציא אז, הגיעו גם למסעדות שלו. סגב הוא באמת, לא בגלל שהוא חבר, הוא אחד האנשים היותר יצירתיים שאני מכיר. הוא אלוף הפרזנטציות, יש לו לפעמים תמונות שאני מסתכל על המנה שהוא מעלה ואני אומר, ולא רוצה לקלל פה, עושה ביפ, איך הוא חשב על זה? איך הוא חשב על זה ולמה לא אני? יש לו חוש אסתטי, באמת. מטורף, מטורף. לחלוטין. תשמעי, אתם בדיוק באותו תחום. בגדים, אמנות. אוכל, אמנות. כן, דיברת על אמנות, על ה... תפוז. אהה, נייס. מלח. טאץ' מגניב. אוהבים. שמן זית. למה אתה לא מבקש ממני לעזור לך כפר? אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול שתתאמצי. למה אני בלונדינית? אבל אני, אתה יודע, אפשר להפעיל אותי. בלונדינית, אתה חי. שמן זית, מוריד כולסטרול, טוב לבריאות. תן לנו, אוהבים. עוד? כמה שאת, תקשיב, אתה מחליט, אני... אני אוהב שמן. אני גם אוהבת. נשים עוד טיפה, עוד טיפה, הנה עוד טיפה. אל תחסכו בשמן זית. ממש לא. בואו נראה מה יש לנו, בואו נטעם בינתיים, נראה מה קרה פה. יאללה. רגע, יש פה כפיות. נראה אם חסר משהו. שמתי מלח? שמתי מלח. כן. שמתי מלח? שמתי מלח. שמתי מלח. טיפה מלח? כן. טעים. וואו. טוב, אנחנו נרכיב מנה. טוב, נו. נעשה את זה בעדינות, רגע. ועוד אחת פה, אחר כך אני אסביר לך למה. מה זה טייקאווי? תכף אני אסביר לך. יש עכשיו איזו מחלה חדשה במטבחים, אני תכף כבר תביני את התשובה. אוקיי. את חייבת להכניס אצבע רגע איתו, אם אתה רוצה את זה. יואו, זה מריח קטלני. זה אחד הרטבים. וואי, אלוהים. לא. עכשיו, לילדים זה לא מספיק. ילדים גם אוהבים שיהיה איזה משהו קרנצ'י. קרוטונים, ברור. אי אפשר בלי קרוטונים. חולים על קרוטונים. אתה מבין? זה סלט פסטה של אביב, זה לא... סלט פסטה, כאילו. אנשים שומעים את הפסטה עם איזה פלפל ויאללה. אני לא יכול שזה יהיה פחות מזה, אני יודע מאיזה בית את באה, אני יודע מה קורה בבית. אז אני אסביר לך בדיוק למה החלקתי את זה לשתיים. זה בשבילך לטעימה, וזה בשביל האינסטוש. הבנת? גדול. אז אני אצלם את זה לאינסטגרם. ואני איתם בינתיים. לא, לא. מי שרוצה לראות את התמונות האלה, עשו באינסטגרם אביב משה. בחיים שלי לא אכלתי כזה סלט פסטה. די, נו. מה? בחיים, כאילו, מה הקשר בין סלט פסטה והטעמים האלה? מדהים. את כל המתכונים של הבוקר תמצאו באפליקציה שלנו. ואם גם לכם יש מתכון שווה במיוחד, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת שופרסל, המותג הפרטי. מתכון למנה מושלמת. אינספיריישן, קו המוצרים למטבח מבית אלקטרולוקס. אלקטרולוקס, חושבים עליכם. מתנת, הגבינות הגליליות של משק צוריאל. משק צוריאל, טעימה מהגליל. אז המתכון הבא שלנו יהיה מאפה של בצק אלים עם שתי גבינות נהדרות, ביצים קשות, תפוחי אדמה, עגבניות מיובשות, טרד, כל מה שאפשר לעשות לארוחה משפחתית. תוך כדי שאני מבשל, בואי תספרי לי באמת איך זה להכין ארוחה למשפחה עם ילדים. ארוחה משפחתית? כן, כל הילדים, כל הבלגן.
זה, כל הבלגן הוא מאוד במקום, כי אתה מכין את הארוחה תוך כדי כל הבלגן. צריך סוג של תמרון, אתה יודע. אתה שנייה רץ כי הילד בוכה ואז חוזר למטבח. שנייה הולך לסדר את הוויכוח בין הילדים, חוזר למטבח. אבל אתה יודע, הילדים עוזרים? הילדים מאוד עוזרים. בעצם זה שהם לא מפריעים, זאת העזרה. זה כבר עזרה. לא, האמת שהם ילדים טובים, אבל הם עוד לא ממש בגיל שהם יכולים. זה, הם אוהבים, שגב עושה להם הרבה, מה שנקרא, סדנת בישול. אז הוא משיב אותם כזה מולו ומסביר להם מה הוא עושה. זאת אומרת שבעצם הילדים, אם הם לא מפריעים, זה העזרה שלהם. בגדול, כן. מאמין שאי פעם שיהיה לי ילדים אני אדע את זה. אבל יאמר לזכותם שהם מאוד פתוחים בעניין של אוכל. הם מתים על ירקות. איך לא? אין אצלנו ארוחה בלי ירקות. והם אוהבים דגים, והם אוהבים אוכל מטובל. בעצם לא אוכלים ג'אנק, לא גדלים על ג'אנק. בוא לא נתחסד. בסדר, נו, אמרתי לך, תלמידי, אפשר זייף, כאילו. לא, האמת שאפשר להגיד שהתפריט שלהם הוא מאוד בריא, אבל אני מרשה להם גם להתפנק, מילדים, אתה יודע. אז הנה, אחד הדברים הכי בריאים במנה הזאת, זה יהיה רק הטרד. נו, אז טרד זה... בסדר, טרד מן חליטה. יש בו המון המון ערכים בריאים. המון ברזל. נכון. אנחנו עושים לו חליטה כזאת קטנה. מה שחליטה זריזה, זריזה קטנה כזאת. היינו קטנים, היינו משכנעים אותנו לאכול טרד בגלל פופאי. ברור, היום הם לא יודעים מי זה פופאי. זהו, אני מנסה להסביר להם, אתם יודעים, פופאי, יש לו שרירים, מי זה פופאי? אנחנו גדלנו על פופאי ועל מנהרת הזמן וזה, אז בואו נחזיר אותך באמת אחורה. מה את אכלת בילדות שלך? וואה, אני גדלתי בבית, קודם כל ההורים שלי עלו ארצה כשאני הייתי בתוך הבטן של אמא שלי. מאיפה? מניו יורק, אבל אמא שלי צרפתייה. מי עולה מניו יורק לארץ? זה מה שאימא שלי לא הבינה כשאבא שלי הודיע לה... זה בעולם היחיד. When we're going to Israel, והיא חשבה שיש פה רק חולות וגמלים, אבל לימים כמובן שזה הדבר הכי חכם והכי מאושרת בעולם שהוא הביא אותה לכאן. אז אני גדלתי בבית והיא צרפתייה. זאת אומרת ש... זה קוטור של האוכל. כן, ממש. קוטור של האוכל, עכשיו נתחיל לך... גדלנו באמת על... וכל הפרודוקטים, הם היו נוסעים המון, אז היא הייתה תמיד מביאה... את הגבינות ואת ה... ומביאה, וקונה פה את הדגים המיובאים, הסלמון והמכינה לנו קוקי סן ז'אק ושרים, זה היה כאילו דברים שגדלתי עליהם. שמי, את גדלת בבית טוב. סופלי, כל מיני, כן. בטח גם היה לכם הרבה בצק אלים, כי זה של הצרפתים. נכון, בצק אלים, ברור. יש לנו פה את אחד הבצקים שבאמת נוח לעבוד איתם, גמישים, הם ארוזים נכון. לא צריך יותר לחשוב איך מכינים בצק, הם פשוט קונים את זה, זה מוצר מדהים. בואו נפתח אותו מעט. טוב, אז המילוי שלי מתחיל בתפוח אדמה שבישלנו מראש. בעצם זה כמו לעשות בורקס גדול כזה לכל המשפחה. כמו לעבוד על קטנים אחד-אחד. זה מהמם. אני שם ביצים קשות כמו שם. ככה אתה שם? כמו שם. קול. ואת צידית לך שבתור אחת שמתעסקת בסטיילינג, מדי פעם את צריכה להזיז לי את השרבולים מהאוכל. בכבוד. אני רשמתי שאתה עשית את זה לבד, אני בכוונה רואה את זה שרבו למטה. ממש מתנצלת, אביב, איך לא חשבתי על זה? אני צוחק. עגבניות מיובשות, גם כן שלמות כמו שהן. מעולה. שלכל ביס יהיה את כל הנגיעה של כל הדברים האלה. כמובן, בוקר לא יכול להיות בלי גבינות. ברור. גבינת עיזים רכה. גם על זה גדלנו. יש לנו פה גבינה צפתית. הציפורניים שלך, מה פתאום? איזה, תגיד לי, נו באמת, אל תעלים. זאת גבינה צפתית, מליחות עדינה. אני חולה על הגבינה הזאת, אפשר לאכול אותה ככה, כמו שיש איזה מעדן בפני עצמו, זה ברור. אבל במאפים היא מתנהגת בצורה מדהימה. אז בואי, זה ככה. את רוצה לתום איזה חתיכה? נשנשי לך. אני בעיקר רוצה, תודה. אני בעיקר רוצה לעזור לך, אני מרגישה פה קצת כמו... זה שאת עומדת לידי, את לא מבינה, אני מעריך לתוכנית בכוונה. אני ממציא מתכונים תוך כדי שזה לא יגמר. תביא לי לחתוך, נו. יאללה, תחכי לי כאלה בדידים כאלה. באמת, מליחות שלה מאוד עדינה. כאלה ארוכים. זה נקרא סופר. זה סופר. זה אקסטראורדינר. אקסטראורדינר. דליסיו.
תשאיר לנו קצת לנשנש. אוקיי, שארתי. אז מה שמתי פה? שמתי פה תפוח אדמה, גבינות מבשות, שני סוגי גבינה, ביצים קשות מבושלות. עכשיו את העלים של תרד, מה שמכרו לנו שזה היה של פופאי. יש לי תחושה שזה הולך להיות כל כך טעים. תשמעי, זה... רע זה לא יכול להיות, כל המוצרים טובים. אז רע זה לא יכול להיות. נכון. ועכשיו אנחנו מגיעים לעניין של המעטפת, שזה בעצם ככה. אל תברחו. אנחנו פה נוריד שוליים. נעביר את זה לתבנית אפייה, רק שנייה. זה עלייך, עד שאני שוטף ידיים. ביצה, טריפה, ולפזר סומסום וקצח מלמעלה. ברור. מי שרוצה בבית יכול גם לשים זאטר למעלה, ויכול לשים כל מיני קטניות כמו חמניות וזירי דלת ואיך שרוצים. קצת זלי. כן, לא נורא, זה חלק מהעניין. חלק מהעניין זה המטבח. חמוד. פחות שסגב יראה שעזרת לי בתוכנית. בדיוק, לא לעשות בושות. בושות. אני כבר לא יודעת מה עדיף. מספיק כאילו, לא? כן, כן, הנה פה בצדדים טיפה, מריחה. זה היה כדאי שזה בוקר, בלגן, ילדים, עושים את הכל ככה, לא צריך יותר מדי סרטוטים ודברים... נכון. אני מתחיל לפזר. איך עושים? מטשטשים. קצח. קצח. גם ככה בנדיבות. עכשיו אני מכניס את זה לתנור, שבעצם חום של 200 מעלות 20 דקות, אבל יש לי פה תנור שיש בו גם בסד של החוץ, שזה מקצר את זמני האפייה, ככה זה חוסך לנו אנרגיה בבית, והיום אנחנו צריכים לשמור על האנרגיה שלנו. נכון מאוד. עולם ירוק. כנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל, ענו לחידון ארוחות הבוקר, ואולי תעסקו בארוחת בוקר מפנקת. מתנת סכיני ארגוס, מסורת של דיוק. ארגוס, מאז 1745. לפתוח את הבוקר עם פרימור, זה על הכיף, כיף, כיף, פאק. פרימור, זה לא אנחנו, זה התפוזים. אני רוצה לקחת אותך רגע איתי, לדוקטור שלי, לארוחות בוקר. קופץ שנייה לקבל חיזוק אצל השף גיא ארבל, שבעיניי אין עליו בענייני ארוחות בוקר. אז מי אחד עד עשר? כמה התגעגעת אליי? שבע. טוב, יאללה, שבע זה גם מספיק. תשמע, אני כבר הגעתי סביע לפה אחרי ארוחה משפחתית, אבל בא לי משהו מגניב לסוף הארוחה. משפחתי? מתוק, סוף הארוחה? כן, לא משנה לי. בוא נכין פנקקים. בוא, מה זה בוא נכין פנקקים? תכין פנקקים. אני אכין לך פנקקים. כן, הוא מכין לי פנקקים. בוא נתחיל עם קמח, ננפה קמח, ננפה יחד איתו אבקת סוכר. אני נפה בינתיים. אתה תנפה בינתיים. אתה רואה? בסוף נכנעת. אבקת אפייה, סודה לשתייה. טוב, סיימנו. אוקיי, אחרי החומרים היבשים, מה עושים? אלה היבשים. אחר כך ניקח את כל ה... מה יש לנו פה? יש לנו פה רביון, חלב, ארבע ביצים. וגומה במרכז. ונתחיל לאט לאט, מזוג ומהבחוץ כלפי פנים. נערבב את המסה שלנו. אתה יכול לראות עכשיו לקוח ולזהות מה הוא רוצה מארוחת הבוקר לפני שהמצא ניגש שלו? לא תמיד, אבל כן. יש אנשים שאתה רואה עליהם שהם סולידים, ובדרך כלל ילכו על ארוחת בוקר הישראלית הקלאסית של האומלט, הסלד והגבינות. קשקושים בצד וכל הדברים האלה. קשקושים בצד שדרך אגב. מבחינתי זו ארוחת ערב, כך גדלתי. אני מניח שעוד הרבה כמוני. עם ביצה, סלד וקוטג' לארוחת ערב. אני מנסה לזכר מה אני אכלתי בערב, אני לא זוכר מה אכלתי בערב. אולי לא אכלתי? יכול להיות שלא אכלתי, זהו. טוב, הבלילה שלנו מוכנה. הבלילה שלנו מוכנה. להכין לך איזה תוספת לפנקק? לחתוך משהו? לעשות משהו? כן, בוא נחתוך לנו בננה אחת.
איך אתה רוצה רצועות פלחים משלושים מעוינים? עיגולים, פרוסות. שאותם אנחנו נכניס לתוך הפנקק. אפשר אפילו קצת יותר רווה כדי שנרגיש ממש ככה את הבננה. במקביל אנחנו ניקח כמה רצועות בייקון, וזה יהיה לפנקק השני שלנו. קטנה, קטנה וקטנה בשביל הרעש. חולה על הרעש הזה. אוקיי, בננות מה לעשות איתם? לאכול? חס וחלילה, זרוק אותן לתוך הפנקקים. זה עבודה שאפשר לעשות עם הילדים בבית, תדע לך. אה, איזה תענוג, ילדים מתים על הדברים האלה. הילדים יזרקו פנימה מה שהם רוצים, יהיה להם טעים ירצו או לא, כי הם עבדו, הם עשו את זה. בייקונים? בייקונים אנחנו נהפוך, ואז אנחנו ננצל אותם לפנקייק השני שלנו. אה, יש גם פנקייק שני? גם פנקייק שני, אנחנו נעשה פנקייק מלוח אחד. מגניב, אז מה מוסיפים לבננות? לבננות ניתן להם לשבת עד שהן יהיו מוכנות. מה בא לך לעשות? לא יודע, אני רוצה להוסיף משהו. אתה רוצה להוסיף להם קצת קוקוס קלוי פנימה? עכשיו אני יכול? בבקשה, בוודאי, איזו שאלה. אני לא רוצה להצטייר כאחד שלא עובד. ואני חייב להצדיק פה את מה שאני עושה. איך אני יודע באיזה שלב להפוך את הפנקייק? ברגע שאנחנו רואים בועות שמתחילות להיווצר על פני השטח, אז אנחנו... זה הזמן להפוך. זה הזמן. שלושה מתוקים מוכנים, תכף נעמיד לנו גם שלושה מלוכים. יאללה, בוא נעמיד, למה תכף? בבקשה. תעשה את הטבילה הזאת שאתה אוהב. למזוג את הבלילה. בזה אנחנו פשוט נכניס לתוך הבלילה הזו גבינת גאודה, ובסוף אנחנו נפזר מלמעלה בייקון צרוב, ונכין לפנקייק הזה רוטב אלפרדו. יש לנו בועות שנוצרו לנו כבר על הפנקייק עם הבננות. שחרר את הרינג. לשחרר את הרינג. זה יופי. פנקייק, פנקייק. זה תמיד מגרה. זה תמיד עושה חשק. זה מקסים. ובמקביל, בוא נכין לנו רוטב אלפרדו. אלפרדו זה תמיד אגוז מוסקת, זה תמיד שמנת. אגוז מוסקת, שמנת, חמאה, פרמז'ן. פרמז'ן, ויאללה, בוא נתחיל. מלח, פלפל. טוב, אז עם מה אתה מתחיל? נתחיל עם שמנת וחמאה. נמיס אותה, נמיס את החמאה בתוך השמנת. אני יכול לגרד פנימה מוסקת. תבלין חזק מאוד, צריך להשתמש בזה בעדינות. מלח, נהפוך את הגאודה. גניב, אני רק שחרר את זה. יופי, שחרר גם את האחרון. בבקשה. מה עם הרוטב נוסיף לו? פרמז'ן? רוטב שלו, אנחנו נוסיף לנו פרמז'ן. ועושים צמצום סופי. וצלחת, זהו, כאילו, סיימנו את כל. שאנשים בבית יריחו את זה. מה שנעשה, ניקח את הפנקקים עם הגאודה קודם. כן. אני מקשיב לך, אני פה קצת משתעשע. קח לנו את הבייקונים. כן. קצוץ אותם, ונוסיף קצת בייקון על הראשון. פנקייק השני. זה לא מספיק אחד? זה לא מספיק אחד. ואת הפנקייק האחרון במגדל שלנו, נשים עליו עוד קצת בייקון. כל מה שנשאר לנו זה לקחת את רוטב האלפרדו, עם הפרמז'ן והשמנת. לא שברחתי לך, אני כבר חזר. פשוט מאלתר לי איזה משהו שבא לי שיהיה גם כן במנה. אם לא אכפת לך, כן? כל המוסיף. הרי זה משובח. יפה. אז תקשיב, אני אומר, גם קצת פטריות אפשר. קצת שמן זית. בבקשה, מאסטרו, צדה מלמעלה. אביב, זה נראה טוב. אתה רוצה את זה מעל? אם כבר. או-אה. אז כבר. או-אה. וגם קצת שמן זית. זה בשבילך, יקירי, זאת המנה המלוכה. אני רוצה את המתוק. אנחנו ניקח את הפנקקים עם הבננות שלנו בפנים. גם כן לגובה? גם לגובה. נפזר קצת חלב ממותק. זה הרבה, עוד, עוד, עוד. בדיוק. ואני יכול? ו... קוקוס קלוי. גניב להלאה. אני יכול על זה בחוץ? יאללה, אחריך. סליחה, זה שלי. תשמעי, אני פשוט עקבתי אחרי התנועות של הניקיון, מקסים. תודה רבה, באמת, אחת המחמאות. רגע, הרווחת. הרווחת, יש לך את הכל מהכל. טוב, אני אצא את זה מהתנור.
לא, הריח שיצא מהתנור, לא. איזה יופי. כל היופי בתנור הזה, שהוא מקצר לנו את האפייה בהרבה הרבה הרבה זמן, וזה מעולה. עכשיו, בוא נעביר את זה לקרש, נחתוך את זה על הקרש, נראה מה קרה פה. עושה לך בלגן, אני יודע. כמו סגל, אתה בול, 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 בול. זה נורא כיף שהוא מבשל, רק המטבח כזה מסכן. אבל כי אנחנו רגילים לעבוד קשה. אני מבטיח שזה יהיה טעים. האמת שקשה לפרוס את זה שזה חם, אז אני אתן לך ככה לטעום מהפינה. צריכה לראות את זה, צריכה לראות פה את כל הביצים והדברים האלה. אני פשוט מאוד לא יכול. לא. פריסה אחרת, אז צריכי לאכול מזה עד שזה יתקרר טיפה. שרון, המאמנת כושר שלי, אין ברירה. אני אשם. הוא אשם. לך אגב, שרון, מתאים לשחרר. אני מתרגשת. איזה באסה לכל הקהל בבית שהוא כל כך מקנא בי עכשיו. אנחנו רוצים משלוחים. עושים משלוחים, חבר'ה. יואו, זה טעים ברמות. טוב, אנחנו עוד מעט נמשיך עם עוד מתכון אחד מנצח, או מתכון משפחתי. מיד שווים. שניצל, אם את אוהבת? מי לא אוהב שניצל? יש בן אדם שלא אוהב שניצל? יפה מאוד. לילדים בכלל לא אוהבים שניצל, אבל אנחנו נעשה להם כאילו שניצל. אוקיי. מתכון הבא שלנו זה שניצל של גבינה. וואו. קצת מתוחכם, ברוטב של חמת תפוזים, זעתר, קצת סחוג. נשמע מבלבל, אבל מתכון מקסים. סליחה, שום דבר לא נשמע מבלבל. אז זהו, מקווה שיהיה תוצאות טובות. אז תראי, קודם כל, יש לנו פה את הגבינה הזאת, שהיא גבינה מעולה. נכון. עכשיו, מה אבל, 9%? 9% בלבד, אבל עם מוצקה, שזה דבר שהוא בעצם לא הגיוני. לא הגיוני, והם הצליחו ליצור פה מוצר מדהים. יפה. לחתוך את זה למדליונים. בדרך כלל טעם עתירת שומן. כן, זהו, וזה 9% בלבד. זהו עכשיו, יופי. כל העולם בריאותי, בוקר בריאותי. זה זמן שאני אחתוך ואני אעשה איזה ציפול שניצל, שהוא מאוד מאוד פשוט, שזה קמח, ביצה ופירור לחם. מה שאני רוצה זה לשמוע קצת על הדבר הזה, אני לא יודע אם אנשים בבית ראו את התכשיטים האלה, המדהימים האלה, אבל את זה סנדרה מעצבת, לא רק סטייליסטית, לא רק אישה מדהימה. אין, אין. לא רק אימא נפלאה, גם בואי תספרי לי על זה. אביב, אני חושבת שאנחנו צריכים להיפגש יותר, קודם כל. אני חושב מאוד שאנחנו צריכים להיפגש יותר, אנחנו עובדים על זה. נכון, עכשיו אנחנו עובדים על זה. אז כן, מדובר בלין של תכשיטים שאני עיצבתי, שזה משהו מאוד מרגש, כי עד היום בקריירה שלי כסטייליסטית, יועצת אופנה, שלא ממש נגעתי בעיצוב משלי. בעצם בחרת לאנשים, אבל עכשיו את יכולה לעצב. נכון, עכשיו זה באמת בדיוק היצירה שלי, שמי כמוך יודע כמה זה מרגש כשאני רואה מישהי עונדת את התכשיטים בעיצובי. כמה פריטים הצבתם עד היום? בקולקציה הזאת יש 90 פריטים. תגידי, 6, 7, 8, 9. וזה הכל מברונזה, בציפוי זהב 24 קראט. זאת אומרת שזה תכשיטים, אלו תכשיטים שגם כמובן יש להם אורח חיים אינסופי, וגם היכולת לעבוד עם דברים שהם כאלה דומיננטיים, כמו שאני אוהבת, כאלה, מה שנקרא סטייטמנט ג'ולרי. דברים גדולים, מגניבים, מעוצבים, מודרניים. ואם אני רוצה לעצב לעצמי תכשיט מיוחד לאירוע מסוים, אני כאילו יכול לפנות אלייך בבקשה, ברעיון, ואת יכולה להמשיך עם זה? גם זה אפשרי, אבל זו שיטת עיצוב שונה. כי כשאני עובדת על קולקציה, אני עובדת על קולקציה, כמו שהבנת, מאוד מאוד רחבה. עיצוב, מה שנקרא עיצוב אישי, עיצוב בוטיק, יש לו תהליך אחר. אבל אני... זה מן הסתם עולה גם יותר, אבל אביב, אני יודעת שאתה אוהב לשלם. טוב, עד שהשמן יתחמם, אני שם את התפוזים. מצמצמים את התפוזים. ואני אכניס פנימה בצל. הוא יהיה מבושל. אין בעיה. יהיה מבושל, לא לידו. אוהבת. כן. כל הזמן, יו יו, זה... זה מעולה, ואין בעיה. אתם עושים ככה, זה נרגע. נכון. שיטה בבית, טיפ לאנשים, נרגע. רגוע. תירגע. להעמיס תפוזים קצת בצל. ומעט סוכר. אני מוסיף עלים של זעתר. זה הכל קונטרסטי, אבל בסוף זה מדהים. נכון, זה שילוב מעניין. עכשיו, יש לי פה סחוג. סחוג, אשכרה סחוג. כן.
סחוג, חוץ מאותו ממרח נפלא ומדהים, הוא אחד הדברים שאני נהל לטבל בהם אוכל. בין אם זה רטבים, דגים, תבשילים של בשר. מעט, ממש מעט. אני אוהבת חריף. איך יזרח טוב? אני מתה על חריף. זה נורא מצחיק, כי דווקא המשפחה שלנו, הפולנים, מתים על חריף, ובמשפחה של סגב, לא אוהבים... לא, סגב עצמו הוא כאילו, הוא לא יכול לאכול דרגות של חריפות שאני לתקוע פלפלים חריפים. סגב, היה לו את הסימן היכר של הפלפל החריף למעלה למנות. הפלפל, באמת כאילו, אבל למשל אחותו ואבא של שתי אחיות שלו, הם לא נוגעים בחריף. לא נוגעים בחריף. אני בחצי, חצי כזה. עדין. כן, עדין מאוד. בחור עדין. לא, אתה יודע, שיהיה חריף טעים. אני אומר שטעם ומעט זו טעם אותיות, כל מה שמעט יש לו טעם. נכון, באיזון. צודק, מסכימה איתך. כן, ביצה. זה כאילו המעשה שניצל שאנחנו עושים פה, אנחנו כאילו עובדים על הילדים. כן, מה? בא לך להתלכלך. כן, בא לי. יאללה. זה הזמן. זה נורא נחמד הדבר הזה. זה כבר עם קמח? כן. עכשיו, שאתה את הילדים משתמש בזה, בואו, תעזרו לי במטבח. נכון, זה הכי טוב לסדנת בישול, הדברים האלה. הם עפים מזה. ואז ככה, כאילו, הם גם אוהבים את האוכל, אם רוצים או לא. נכון, הם הכינו לגמרי. יפה, הנה, אביב, אתה כבר מוכן, אני אומרת לך. לא, אני מוכן, אם נולדתי מוכן. אתם יש לנו בדרך להתחמם. עכשיו, הרוטב ממשיך להצטמצם. אנחנו תכף נכניס בו פנים החמאה. יש לנו נייר סופג, תוכל להכין פה נייר סופג על זה, ואני כבר אביא את השניצלוני גבינה. טיגון ממש קצר, חצי דקה. ממש קצר, טיגון, ממש כן. שורף. וברגע שקיבלנו את הצמצום הזה, אנחנו מכניסים פנים החמאה. קצת הרבה חמאה, לא נורא. קצת סודה בישול הטעים. כן, אבל זה לא קורה כל יום. הנה, יש לנו את הגבינות, נספוג אותה מהשמן. זה נוריד מהאש. פה אנחנו פשוט יוצרים מרקם אחיד של הרוטב. את לא תאמיני איזה קונטרה מגניבה הזאת עם הגבינות. אני כבר מדמיינת את זה. עכשיו אני גם אעשה לנו מעין קישוט נחמד שהוא גם טעים, וזה צ'יפס של זאטר. שם את העלי זאטר בפנים. חמוד. זה יוצא מקסים, כי זה יוצא קריספי. ועם טעם קצת שונה מהזאטר, אנחנו חוזרים על זה מלח גס, ואז הוא סופג את השומנים של זה. ומה שנשאר לנו זה לצלחת. כמובן. יכול להיות שזה לא היה מסובך. האמת שזה היה מאוד פשוט. תמיד זה פשוט כשאחרים עושים את זה. לא, באמת, זה ממש היה פשוט, אני חייב להגיד. כן. אני רוצה שתתאמי אחד. אני רוצה, עד שנסדר את הצלחת, תיזהרי כשזה יהיה קצת חם. שים לך את זה פה, בדרכך, בזמנך. תתאמי את זה, יש פה מזלגות. תראי את השילוב בין שני הדברים. יואו, קודם כל רוטב היסטרי, יואו. לא, התפוזים עם הזה, עם הזה אתה. זה רעיון מקסים לעשות צ'יפס גבינה. כן, האמת שאפשר את זה אפילו גם בתוך סנדוויץ'. נכון. או כתוספת לסלט מסוים. נכון, טוב, כמובן שזו תוספת מדהימה לסלט. יש לנו אופן בהטרית שלי. אתה רואה אותם, זה יופי. אז זה הטרית, וקצת נלכלך את זה בפלפלים כמו שהשפים הגדולים עושים. מה זה כמו שהשפים הגדולים? אתה השפים הגדולים. לא, ראיתי בטלוויזיה כזה, הם עושים את זה. אה, ראית בטלוויזיה, שהם יסתכלו עליך בטלוויזיה וילמדו. אני חייב לספר לך, אני מושך זמן כי אני רוצה שפשוט תוכנית עוד תיגמר, אני לא רוצה שתלכי, אני לא יודע מה לעשות. אני גם נורא לא רוצה ללכת, אני כל כך נהנית פה, אביב. כל המתכונים תוכלו למצוא באתר שלנו, וגם לכם יש מתכונים שהם שווים מיוחד, שילחו אותם אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת ימאסה, רוטב סויה יפני מסורתי. סדרת פסטרמות ונקניקים של זוגלובק, באריזות של 120 גרם, בקטנה. תתאמי. גם איתם. וואו.
אביב, זאת מנה למסעדה. האמת שאני חושב שצריך לבשל בבית כמו שמשלים במסעדה, ברמת האהבה, ואם זה בכלל ארוחה משפחתית, אז אין ספק. כל דבר שעושים צריך לעשות באהבה, לא? רק באהבה. לגמרי. אין שום דרך אחרת, ואני אומר בעצב רב, וממש בזה שאנחנו צריכים להיפרד. אני לא מאמינה. אני מרגישה שרק התחלנו. זהו, אנחנו ניפגש אבל אחרי זה. אני רוצה חיבור גדול. נשים, תודה רבה. סנדרה מהממת, עצוב לי שזה נגמר. אנחנו נתראה בתוכניות הבאות. שיהיה לכם בוקר טוב, בוקר שמח ובוקר משפחתי. ביי. המון עיתון ולי קנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה. אבא קורא המון עיתון, המון עיתון ולי קנו המון בלון. ערוץ האוכל, מוסיפים טעם לחיים.